הסיפור הבא, יוסף איתך, תושב שדרות, היה בבית הכנסת, כשמחבלי חמאס חדרו לעיר ב7 באוקטובר. 5 מחבלים חמושים ניסו לפרוץ אל תוך בית הכנסת, ברוך השם, בדרך נס הצליחו המתפללים להדוף אותם ולהציל את כל מי שנכח במקום. כתבנו אריאל עידן עם התיעוד הדרמטי. בשבת ה7 באוקטובר, 7:30 בבוקר, הגיע יוסף איתך לבית הכנסת בשדרות. נעימה שהתגלתה לעיניו דקות אחדות לאחר מכן, הוא לא היה מסוגל לדמיין. לקראת 8:15, אחד המתפללים בא בבהלה, מבוהל, הוא אומר, ירו עליי, יש מחבלים, תתפסו מחסה. הם הסתובבו, הם היו 5 מחבלים. מחפשים מהצד איך להיכנס או לראות אם מישהו מנסה לברוח מהחלון. חיכו מתפללים שינסו לצאת מהחלון. נכנסנו לפה, מימין לשירותים, חלק התחבאו בשירותים, אני והבן, וסגרנו עצמנו את הדלת. פה הבן ואני מחובקים מאוד בצפיפות, ככה היינו במשך שעה. הדלת פה פרוצה ופתוחה, מחבלים 5 עומדים כאן, יורים לתוך בית הכנסת, ו2 שהיו כאן, חייל וקצין, מנסים לעצור אותם, ואתם מתחבאים? כן, ואנחנו מתחבאים, כן. לקראת 8:15, אחד המתפללים בא בבהלה, מבוהל, הוא אומר, ירו עליי, יש מחבלים, תתפסו מחסה. צרון הוא שפה זה נקלט, אין לאן לברוח. הכל היה סגור, החלונות היו סגורים. צילומים שאנו מפרסמים לראשונה ניתן לראות כיצד ערן אומני יוצא מבית הכנסת מסיבה שאינה ברורה, נתקל במחבלים ונמלט חזרה פנימה להזהיר את חבריו בזמן התפילה. התראה קצרה של אחד המתפללים שבא מבוהל ואמר לנו שיש מחבלים, וקיבלנו התראה קצרה לתפוס מחסה ולהתחבא. פשוט, המקום היחיד שיכולנו להתחבא זה פה, באזור השירותים. יש פה קיר ומבואה, ואחר כך נכנסנו לפה. כך נראית האימה, אזעקות עולות ויורדות וירי חי בלתי פוסק ברקע. המחבלים כבר מקיפים את בית הכנסת מכל כיוון, במטרה לטבוח במתפללים שנמלטים על נפשם כדי לחפש מסתור. ניסו לסגור את הדלתות, לא הצליחו. אני הייתי כבר בעמדה הזאת שלא יכולתי גם לתת שום מענה או עזרה. התפלל איתנו במקרה חייל בחופשה בשם אמיתי אורים, ואז למזלנו ראינו אותו מצטרף אלינו עם הרובה שהוא הספיק לחזור ולהביא אותו לבית כנסת. והיה איתנו עוד קצין עם אקדח. הזמן הזה שמענו גם צעדים, שזה החלק האחורי של הבית כנסת. למזלנו החלון היה סגור, הם לא היו מצליחים להיכנס. בדיעבד הסתבר שטוב שלא ניסינו לברוח מהחלונות, כי הם היו כמה שחיכו מתפללים שינסו לצאת מהחלון. שניות אחדות הפרידו בינם לבין המוות. לוחם בחופשה וקצין שהיו בין המתפללים נלחמו בעוז במחבלים בקרב שהיה קשה ומותח. שאני אבין, הדלת פה פרוצה ופתוחה, מחבלים 5 עומדים כאן, יורים לתוך בית הכנסת, ו2 שהיו כאן, חייל וקצין, מנסים לעצור אותם, ואתם מתחבאים? כן, ואנחנו מתחבאים, כן. הדלת לא הייתה נעולה, אנחנו לא נועלים דלתות בבית הכנסת, כמו שידוע, וגם לא הייתה לנו אפשרות לנעול, למרות שניסו פה חברים שקיבלו התראה קצרה, ופשוט הם נתנו מכת אש, ורק בזה הצליחו להבריח אותם. הדלת כבר פרוצה, הירי נמשך, המתפללים מרגישים שאלו הרגעים האחרונים שלהם. קוראים שמע ישראל וממתינים לגרוע מכל. חיכינו פה איזה שעה כי לא ידענו מה קורה, אולי הם אורבים לנו, אנחנו מעריכים שהם לא נפגעו. תפילה, הקדוש ברוך הוא תעשה לנו נס. זהו, פשוט להתפלל מעומק הלב, תציל אותנו. הרגשנו שאנחנו חרב חדה מונחת על צווארנו, אבל לא התייאשנו. וכמובן אני מחבק את הבן שלי, מחזק אותו בפסוקים, הוא היה יותר מבוהל, בכל זאת יותר צעיר,
מסיבה לא ברורה ועם הרבה מזל, המחבלים מחליטים לוותר ועוזבים את המקום. המתפללים ממשיכים להסתתר עד שלוחמי יחידת מגלן מגיעים לחלץ אותם. אבל הייתה לי תמיד יש הרגשה שיהיה נס. האמונה של היהודי שיהיה לו נס גם בדקה ה-90, גם חרב חדה מונחת על צווארו. הרגשתי שבסוף איכשהו יהיה נס, אבל כן, הרגשתי שאנחנו בסכנה אמיתית, קיומית. כן, ככה הרגשתי. איזה נס. נס, מדהים. נס, ברוך השם.